שלום לכם, כאן אני ושמעון. שלום לכם, אנחנו כאן בפבלו ושמעון. מקום המשחקים. נכון, ומקום המשחקים וגם מקום המשחקים פלוס שמעון ופבלו מקום המשחקים. טוב, יאללה. יש לשמעון ערוץ חדש. כן. שמעון במקום המשחקים. רצינו שתראו איך שאני משחק ואיך שהוא משחק. כן, כאילו, רצינו כאילו שתראו איך הוא משחק ואיך שאני משחק. ושתראו כאילו... דווקא אני לא רציתי. אני רציתי. טוב, אז בוא נעמישי. אם אני רוצה אז אני רוצה, ואם אני רוצה זה חובה, מובן? לא. שתוק. תודה. אין מה זמן. רגע, אין לי פיקקס, ואין לי חרב, אין לי כלום. יש לי פיקקס. טוב. תראו איזה כיף. גם לי יש פיקקס. לא מצחיק. מה אתה צוחק? יש לי את אחת משלך. אוקיי, תראה רגע, אני משהבאתי לך את הבגדים אז. רק רגע, שנייה, אתה רואה את זה? הופ, והופ, סתם צוחק, קח אחד. מה? לא, יש לי פיקט. נו, גם לי יש פיקקס, אחד איירון ואחד אחד מאבן. יאללה, בוא. לא, אל תיקח ערב מהאיירון. אוי, יש לי באג. איזה? אל תיקח ערב מהאיירון. סתם, צוחקתי משהו. יאללה, בוא. לאן ללכת? אולי בפרק הבא נעשה פרק עם עוד, אם רוצה. אתה יודע או בפרק הבא. אתה יודע שאני כבר לא יכולת לשחק עם מודים. למה? מה, עוד אתה לא יודע? שכחתי. אז הנה, אתה כבר זוכר. לא, אני לא זוכר. יאבא! הלו. מה חשבת שם? יאבא! לא רואה כלום, אני סתם עובר. נכון, גם אני לא רואה כלום. אז בוא רק רגע נעשה ככה. שחורות? הנה. איזה חוכמה אתה. בואי נראה אם גם אני יכול. כן, וואלה. זהו, עכשיו הכל לוח. כן. זהו. אבוללה! אח! סליחה. אבוללה איזה. אתה יודע שבא, כשהייתי קטן הייתי מפחד מאבוללה? באמת. כן, כשהייתי קטן פחד נשארתי בחוץ כזה לבד. כל המשפחה שלי כבר עלו במדרגות, אני כזה נשארתי בחוץ, פתאום אני שומע באבוללה ואני רואה את כל העצים זזים. אני כזה, אמא! פתאום אני רואה כזה ינשופים, לא ינשופים, נו, הטלפים, מעליי, מסתובבים ככה. אני כזה צחקתי, אמא. גם חשבתי שהבוללה מגיע לי מהחלום. אבל שתדעו, המנגרף השתפר לי וגם לשמעון. אנחנו יכולים לעשות את הנקודה 15, אבל אנחנו צריכים אקסבוקס. יש לנו אקסבוקס, אבל אין לנו ככה לעשות את כל הסיבוך הזה. אל תשקר, אין לנו. יש לי. יש לך, אבל לי אין, ולי קוראים לי פלייסטיישן 4, סתם לא. שנה באמת הבאה. קוראים. לא, באמת קוראים. שנה הבאה. באמת קוראים לי. אבל שנה הבאה. יא בוללה הוא. אימא'לה! איה! מה נמצא מה? יש לך אורות ואתה לא אמרת לי? אני עוקב אחריך. למה? רגע, שיהיה לך אורות? רגע, בוא נחצוב באותו קצב. אוי, אופסי. בטעות. אל תגיש לי את האורות. רגע, נחצוב באותו קצב. אז תראה, מאיפה אני רוצה? אז רגע, תעלה. אני מצד השני. זרקת אותי? לא, אני... תודה. הנה, שנייה, רק רגע, מה? אני מכאן. רק רגע, תחכה. בונה! יופי, אתה יופי. מהצד ש... מה זה היה? בג. סתם. כן, זה היה באמת בג. מה זה? וואי, איזה בגים. גם לך יש בגים? כן, קצת. אני מרגיש כאילו, זה מראה לי נכנס לתוך ה... תודה! זה מראה לי כאילו אני נכנס לתוך בלוקים. שמעון, אמרנו צד בצד. לא שאתה לוקח לי את הצד שלי. אני מעליך. נו הנה, אני לידך, מה יש לך? מה אתה בוכה? אני פוחד שבוללה יצא. נה. אתה שומע משהו? לא, סתם. זה...
נו, איך קוראים לזה? שלד. כן. סתם זה אתה, שאנחנו חוצבים. לא, הרעש הזה כאילו שנשרפים. לא. מה, אתה לא שומע? זה שאנחנו חוצבים. רק כזה באמת, באמת. הם מאחוריי. אוי, באמת. כן, יש פה ספאונר, נראה לי. בוא נלך, אני לא חוטף כאן. לא, מה זה משנה? הנה, עכשיו ראיתי כאן כמו זה. יש כאן ספאונר, ריבה. יאללה, אנחנו חזקים. מי שיודע מה זה ספאונר, זה כמו מקום של... כן, ספאונר זה מקום. ריבה. יאללה, בוא. מלא, ספאונר. יש כאן ספאונר. זה גם בזה של הרכבת. וואי, what the fuck. אתה יודע מה יש גם בזה של הרכבת? כן, יהלומים וכל זה. נכון. יש לי חשיבה מאוד טובה. אני הולך מלמטה, ביי. וואי, יש שם אחד עם בגדים. אני הולך מלמטה. יש שם תיבה. אני מתאים הולך מלמטה. וואו! הגעתי. אני שובר את זה. אני תרגע. שברתי! יאללה! אללה וואכבר! עשיתי את הבגדים. יופי. יהיה נפקדים. וואכבר. אני לוקח את הקברים. תיקח מחר את הקברים בבית. כן, ברור. סתם. יש לי בגדים חושבים. ענק, יש כאן הרבה יהלומים. תסתכל. וואי, יש דגנים חשובים. וכאן יש של הרכבת. וואי, אני בינתיים בדוק מה יש של הרכבת. רגע, תביא לי אורות. רגע, הוא מאוד אצלי. יאללה, בוא, אני בא לך לחזור לבית? לא, אני רוצה להישאר כאן. יש לי איירון. אני יודע, אבל יש לי הרבה רמות. אני חוזר בינתיים לבית. תעזור. להשאיר את הגברים! ואז תביא לי חרב, בסדר? כן. בצבע חרב. טוב, יאללה. אחרי זה אני חוזר. אז בואו נמשיך. בינתיים שמעון שם, אבל... הם רואים. אני חוצב איירון. וואלה, נכון, אני כבר שכחתי שאני כבר רגיל לעשות שהם לא רואים שום דבר ממך. וואי, נאבדתי. לא, מאיפה... אני רואה את השם שלך, מה אתה משחקת עכשיו? לא, באמת. שייתן לי אורות. רגע. וואו. שאיך זה עובד? איך זה היה עובד? זה כזה מעביר דברים. וואלה, נכון. עכשיו נשאיר כל הדברים? נו, אין לי אורות, נתקעתי. רגע, מה זה? יחלאולאו. תגיד, יש לך בגדים חשובים? מה זה יחלאולאו? מלא. תחצוב את זה, מה זה משנה? לא, זה סורות. זה טוב. זה עושים. זה. טוב, אני בינתיים גם... לא רק על הכביש, אני הולך לבית. מחשב, משהו שחשב. שם את הגברים האלו. מצאת דיימונד? לא. הנה, מה בתיבות דיימונד? הייתי מרביץ לך ולוקח את הדיימונד. סתם, צחקתי. תן, אני מכין לך חרב. קח את החרב. איפה אתה? הנה. יאללה, נו, קח את החרב. ניקח. יאללה, אבל תביא לי גם אור. עכשיו אני מכין. גם לי אין הרבה. יש לי רק 20. ולי יש רק כלום. זה דווקא טוב. תראה, אני מכין רגע, איפה הבית? רגע, אני שם את כל הבגדים של איירון. תשים את כל הבגדים שם. של איירון? אני רק שמתי אחד של איירון, אז אני רק אלך עם חולצה. לא, יש שם גם את הזה. יש להם משהו מחושב. לא, הנה, יש פה עוד. אני יודע, אבל לא בא לי. נו, אתה צריך. מה אני צריך? נשים את הבגדים? כן, של כמות שם. לא, רק זה. שמת לב שיש פה חצי דלת? אני יודע. אני שם לך את החצי של כל דבר. ככה. ככה. לא, ככה את 15 כאלו. וכאלו ככה. זה בסדר?
קח את כל האורות. שמתי לך בתיבה. מה אתה מנסה? מה, כאילו אני פותח וזה נשבר? נו, שמעון. בסדר, סליחה. אנחנו עכשיו עושים שמות, זה משהו חשוב. חייתי דבר. מי הכין את זה בכלל? אי אפשר להכין את זה. זוכר? מה? תראה איזה קסם אני. שברתי חצי דלת ועשיתי אחד שלם. פשוט קוסם אני. הנה, מה הבעיה? אתה פשוט פותח וסוגר. לא, תראה. אני לוקח. לא, אני יודע איך. פשוט אתה פותח וסוגר. לא, לקחתי. פשוט אני קוסם. קוראים לי קוסם. קוסמי. טוב, יאללה, נו. יאללה, בוא. נו, בוא, זה כאן, יא חופר. סליחה שקראתי לך חופר, אבל אתה חופר. רגע, לא הבאת לי חרב. איך? לא הבאת לי חרב. אל תסתכל. לא הבאת לי חרב בכלל, מה אתה זה? אבל לא הבאת לי חרב. הם רואים בסרטון. מה אכפת לי? לא הבאת לי חרב, מה אכפת לי? אני ארביץ לך. לא הבאת לי חרב. אני קטי. יותר טוב, אני נכנס מהדרך שאני המצאתי. אתה לא המצאת. אני המצאתי. תיקח את הזה של הזה. תיקח את הזה של הרכבת. למה? לא יודע, בשביל... יכול להיות בסוף עונה יהיה לנו שימוש בזה. שישבור, תיקח. רגע, הבאת לי בכלל אורות? כן. לא. השארתי לך אותם בתיבה. אתה צוחק עליי? כן. מה אתה צוחק עליי? אני אשבור אותך. וואי. רגע, אני שנייה כמה אני צריך לחזור לבית. תחזור ותביא את האורות. סליחה, אבל אתה יודע שאני לא יכול לחלק לך את זה כאן. אני רק לוקח את הדבר שאני צריך להביא. זהו. יש לי פה עוד משהו שעם חושך ואני מפחד. יש בבוללה. באמת? לא. וואי! היה לי פה באג וראיתי משהו. תראה, כמה דקות יש לך? 12? גם לי 12. יאללה, כאן נגמר סרטון. רק איפה, אבל וואי, למה אני תמיד נאבד? אני לוקח כאלו. תסתכל מה מצאתי. וואו. דיימון! יאללה, יופי. תביא לי אורות, מהר נתקעתי. אני בא. הדיימון שלי. אנחנו ביחד. לא רוצה, הוא שלי. אני אהרוג אותך, הוא שלי. סתם, צוחק, אבל יש המון דברים, אבל אני לא יכול, תביא לי אורות. אני בא, אני מביא לך את כל 27 האלו. וואי, גם אני רואה הכל שחור, איפה אתה? איפה אתה? הנה. נו, עוד פעם אתה מתקדם הזאת. אני חייב תמיד להיכנס מהדרך שאני המצאתי. יאללה, קח. תמסור, תביא. תמסור לי. קח וגול! ביי. תיקח את כל האיירון. אני יודע איפה זה, וואי. אין כאן כלום, וואי. יש כאן איירון. אני יודע, אבל אני לא לוקח את האיירון, זה תפקיד שלך. לא, בחזור. וואי, יש פה דברים, אני אומר לך, יש פה דברים, בוא. נו, יאללה, בוא נלך לבית. טוב, אני... הנה, זה כאן. נו, כאן נגמר הסרטון, שמעון, כבר יש לנו 13 דקות. טוב, אני מקווה שנהנתם. ביי.